Nu ești gădaș? Telefonul și Ben Kluge, dar în cavoi. Când era nici măralul a bateria. Că. Hai. Hei. תגידו, החיפוש הזה אחרי בן, זה משהו שאמור לקחת עוד הרבה זמן? עושה רושם ככה, למה? פשוט סופי אמורה להגיע לפה עוד מעט. אין בעיה עם זה, אתם לא מפריעים. מה יש לך בעין? כלום. בוא נצא קצת החוצה. איזה החוצה? אנחנו באמצע משימה. ניקח את המחשב. לאן? בא לי קצת שמש. איזה שמש? תראי איזה חום בחוץ.